להגיד, אבל תורה, עשיתי משהו שלא כמו שצריך. אמנם זה היה לפני קבלת התורה, ויש תירוצים, אבל בכל אופן, יש טענות. אבא. אמר להם, כן. לא, היו פלגשים אומרים. אחר כך אומרים למשה, לא תברך, אבל אני לא יכול לברך, לא נכנסתי לארץ ישראל. אומרים, נודה לך ארץ חמדך. אומרים ליהושע, לא בכבוד אתה. גם כן, אבל אחר כך יש אמרה ברכת ירושלים. ויהושע לא יחיל אותם את ירושלים. הוא לא יניח בן שינחיל אותם את ירושלים. עד שמגיעים לדוד, ודוד הרי הוא כן ינחיל את ירושלים, אז הוא אומר, אני אברך, אבל אם אני אברך. זה כל המהלך, תקרא, תקרא. אומר לו ליצחק תולו ברך, אומר להם, אני מברך שיצא מני עשר. אומר לו ליעקב תולו ברך, אומר להם, אני מברך שיצאתי שתי החיות ובחיים, שתדע תורה ליוסרם עליי. אומר לו למשה תולו ברך, אומר להם, אני מברך שלא זכיתי להיכנס לארץ ישראל, לא בחיי ולא במותי. אומר לו ליהושע תולו ברך, אומר להם, אני מברך שלא זכיתי לבן. לכתיב יהושע בנו, יהושע בנו. אומר לו לדוד, תולו ברך, אומר להם, אני אברך ולי נהיה לברך, אמר, כל שחור שצא ושבע שבע יקרא. לא קרה. אומרים לו, כאילו כל אחד שמקבל את הכיבוד, אז הוא אומר שזה אומר לזה שלידו, בכבוד אתה. יש דבר כזה, בדרך כלל בשבועות בלילה קוראים את זה, על גם משה רבנו ואברהם, יש איזה עניין כזה שבאים אליהם כאילו בטענה להציל את עם ישראל, שכל אחד אומר, אני יותר טוב. תגידו בשמי, אומר לו, לא, זה באזכרות. באזכרות, בליל שבועות. באזכרות. כל אחד מציג את עצמו. אברהם יצחק ויעקב. אברהם ויעקב. גם משה רשום שם. כי אתה אבינו, כי ישראל אבינו, כי אברהם לא ידע, רק אם אחי אין לו שירה. משה, אני נגד אותך. לא, לא, משה, אני לא יודע, אברהם, יצחק ויעקב. לא, יש כל מיני. משה לא. לא. בהזכרה לא. לא בהזכרה, בשבוע. לא שבוע. יש בקריאה שם משהו. אני אברה לכל. 62, זו הרבה. הגיל עושה בראשון. הוא אמר לו, אני חצי עליי וחצי עליך. אני אומר לך שלא. אתה רואה מה עושה 62? חשבתי שאני... שאתה תפוך את המדינתי ה-26 יותר טוב. 26, זה שם הוויה. 26, זה שם הוויה.